ערב טוב לכולכם. שמי דפנה רודרמן, אני יועצת סטיילינג ומנחת קבוצת שיח נשים בנושא של סטיילינג תרפי. סטיילינג, כולנו יודעות כנראה מה זה, כולם, אני מניחה גם הגברים. סטיילינג, סגנון לבוש, זה לא דווקא, לא רק הבגדים, זה גם הנעלה, זה תחשות, זה כל מה שמסביב, ותרפי. תרפי, טיפול. סטיילינג תרפי זוהי גישה אימונית טיפולית שרואה בבגד ביטוי לאישיות, לדימוי גוף, לשפת הגוף, לכל המכלול הזה. והיא משתמשת באופן הלבוש כדי להניע מוטיבציה, כדי להניע יצירתיות, כדי לצאת מתוך הקופסה, וגם לשפר דברים בתחומים אחרים בחיים שלנו. ואני מתארת לעצמי שאתם שואלים את עצמכם, מה הקשר בכלל לבגדים ולשינוי בתחומי חיים אחרים? אז בואו, אני רוצה לספר לכם סיפור אישי שלי. אני הייתי בת 12, נערה גבוהה, מלאה, שמנמנה, אפילו שמנה, מסורבלת משהו. ואימא שלי, שהייתה עקרת בית, אישה מקסימה, ומאוד מאוד כישרונית, במיוחד במלאכת יד, היא זאת שתפרה לנו, לבנות, לי ולאחיותיי, בגדים. אבא שלי היה מביא מהשוק בדים, והוא היה מביא הביתה שתתפור לנו, מכנסיים בעיקר, מכנסיים, חולצות. ואבא שלי, אם נאמר את זה ככה בעדינות, הוא לא ניחן באיזשהו טעם מפותח מאוד בנושא של בדים, אולי נשים כן, אולי מכוניות כן, אבל לא של בדים. והוא היה מביא בדים מכוערים להפליא. ואמא שלי הייתה תופרת לנו. ויצא שהגעתי לכיתה עם מכנסיים איומים. אני זוכרת מכנסיים במיוחד ירוקים, ירוק חרדל, הם אלה שזכורים לי מאוד, מגרדים מאוד מבפנים ומחוספסים מבחוץ. וזה היה פשוט נורא. ואתם יודעים, להגיע לכיתה שבה ילדות בגיל 12 לובשות ליווייס, לובשות חצי סרבל, לובשות כל מיני דברים שבאופנם, ואני מגיעה עם בגדים גלותיים ומציקים בגוף ונוראים. זה היה סיוט נוראי. הייתי ילדה עצובה, אבל באמת עצובה. ככה זה נמשך כמה שנים. ואני הבטחתי לעצמי שכשיבוא יום ואני אצטרך לבד להחליט איזה בגדים אני אלבש, אני אבחר לי אחרת. וכך עברו שנים רבות שהייתי באמת עצובה ובעלת ביטחון ירוד. אני רציתי שהאדמה תיפתח ואני אקבר בתוכה. אני זוכרת את הצחקוקים של הילדים מאחורי הגב שלי בכיתה. וכך בגיל 16, עברו השנים ובגיל 16, התחלתי לעשות בייביסיטר ושיעורי עזר, ואספתי לי שקל על גבי שקל, שקל, וככה הגעתי לסכום כסף, וכל פעם הייתי קונה לי משהו חדש. פעם מכנסיים וחולצה, פעם חזייה ותחתונים, ופעם סמלה יפה, כל פעם משהו אחר. וזה היה כיף לא נורמלי. אתם יודעים מה קרה באותה תקופה? בואו אני אספר לכם מה קרה באותה תקופה. באותה תקופה, אני רזיתי 15 קילוגרם. הצטרפתי לקבוצת תיאטרון ונהייתי שמה שחקנית נפלאה. הצטרפתי לטניס, העזתי בכלל להתנועע. הקבוצת תיאטרון התעוזה, כן? וכל הדברים האלה נסחו ביטחון אדיר, וזה היה כיף לא נורמלי. אני נהייתי בן אדם אחר לחלוטין. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו אומרים שהבגדים זה דבר רדוד, ואסור לנו לשכוח שהבגדים זה דבר שמלווה אותנו כל החיים. מהרגע שאנחנו תינוקות ועוטפים אותנו בסדין, להדק חזק את הסדין על גופנו כדי שנרגיש חמימות ונעימות, ועד היום שבו אנחנו מתים, ואתם יודעים בדיוק במה עוטפים אותנו גם אז. ויש המון תחנות בדרך שעליהם אני מדברת בהרצאה הגדולה שלי. לכן אני רוצה רק להגיד לסיכום, שאם מישהי רוצה להגיע לרבדים עמוקים יותר בנושא של הלבוש שלה,
להגיע לרבדים עמוקים יותר בנושא של הביטחון העצמי שלה. אני מזמינה אותה להיות חלק משיח נשים בהנחייתי, ושבו אנחנו מדברים פתוח וגלוי על כל מה שקורה בנושא של ביגוד, וכל מיני זיכרונות מעבר, ועולים דברים נפלאים, ואתם תראו שהבגדים במצב הזה, בשיח הזה, זה רק ההתחלה. אני מודה לכם על ההקשבה. תודה.